תגידו, אוהבים מסיבות? אתם בעניין? לא, כי שבוע שעבר אתם הפסדתם מסיבה טרללת. מאות אנשים, מסיבה סגורה, חמישי שישי, בודפשט, הונגריה. תכירו, CPAC, Conservative Political Action Conference, כנס ימין קיצוני של כל האליטה הגלובלית ששונאת גלובליזציה. ומי בא למסיבה? כל רומסי הדמוקרטיה מכל העולם. זה כאילו כל המטורללים. מצרפת הגיע המחליף של הפן. מאיטליה חבורה של ברלוסקוני ומלוני, ראש ממשלת גיאורגיה שהוא בובה של פוטין, דונלד טראמפ. הלו, שיפק הונגרי. הולך סרטון. טאקר קרלסון שפוטר מפוקס ניוז כי הוא קצת... Greetings to Hungarian CPAC. שולח ברכה. וגם הבן של בולסונרו מברזיל. מה איתנו? גם אנחנו שלחנו נציגות. איך נציג אותו? כן, אני יודע שהוא מנכ״ל אם תרצו. מתן, אני מנכ״ל של תנועה עם מאפיינים פשיסטים פלג. וגדי, הונגריה יותר דמוקרטית מישראל טאום. אחרי השמוזינג הקוקטייל, עולה לנגן מסמר הערב, ויקטור אורבן, עם נאום מפוצץ מוח. ומינדניון תעמדש על הטלונק, אירופאבן איפה עוד מנת אמריקאבן. Egy biológiai fegyverrel van dolgunk. Egy vírus támadást indítottak ellenünk. Ezt a vírust a progresszív, liberális laboratóriumokban fejlesztették ki. Végezetül ez a vírus tehát elzsibbasztja. A jó hír mindenki számára, hogy nem kell tovább keresni a progresszív vírus ellenszerét. Itt van Magyarországon. Szabadon viheti, csak egy kis lokális hangolás kell, és bárhol működik. Evantem ez a nekon? אנחנו הדמוקרטים, הם הווירוס שתוקף את תומות העולם, וויקטור אורבן פיתח נגדנו תרופה. זה לא שאני אומר שהונגריה וישראל זה בדיוק אחד לאחד. אני כן? These two countries, Israel and Hungary, are really at the forefront. We are no longer a democracy. And one thing I think we can learn from Hungary, it's not enough to win electoral politics. If you leave the other centers of power, academia, the press, and especially the courts, then you can't win the war. מלחמה. לא אזרחים סוג ב', לא תפירת תיקים, אוסף של שקרים והמצאות. מלחמת עולם שבכל מדינה עוברת התאמות מקומיות. הם עובדים ביחד עם אותם יועצים, על אותם קמפיינים ואותם מסרים. עכשיו הם הגיעו אלינו. אנחנו החזית ואנחנו מוכנים.